הנה, יופי, תראה. הנה היא באה. איזה יופי. הנה. זה הנהג החדש נראה לי. אתה חושב? שלום. וואו. תצלמי אותי גם זה נוסעת. טוב, בסדר. תראו, מחבר את הוו. וואי. המזפת. זהו, טוב, נצלם, תסתובב אליי, נצלם אותך. וואי. תחזיר לו, תחזיר לו, תחזיר לו. תודה רבה. טוב, בסדר. ייי. ביי ביי. ביי ביי.